שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעורים הקרובים אנחנו נפתור כמה תרגילים עם דטרמיננטים. אז בואו נתחיל. כהרגלנו, נזכר בתיאוריה, במשפטים שכבר ראינו, שיעזרו לנו לפתור את התרגילים. אז דט של a שווה לדט של a t, הדטרמיננטה של מטריצה משולשת שווה למכפלת האלכסון, אפשר לחשב דטרמיננטה לפי שורה או עמודה כרצוננו, השפעת הפעולות על הדטרמיננטה. הדטרמיננט של Alpha A שווה ל Alpha בחזקת N, that A, אפשר להוציא סקלר מהדטרמיננטה בחזקת סדר המטריצה, ו-A הפיכה אם ורק אם הדטרמיננטה שלה שונה מ-0, ומשפט המכפלה אמר שהדטרמיננט של A כפול B שווה לדטרמיננט של A כפול הדטרמיננט של B, כמובן עבור מטריצות ריבועיות בלבד. ובואו נתחיל בתרגיל הראשון. עבור אלו ערכים של פרמטר ממשי A, המטריצה הזאת, A הזאת, הפיכה. שימו לב, השאלה דנה במטריצה הפיכה. אנחנו נפתור את השאלה הזו בשלוש דרכים שונות. שימו לב להבדל בין כל אחת מהדרכים. אנחנו נדגיש את ההבדלים. אז הנה הדרך הראשונה. נדרג את A, ואז נקבע מתי הפיכה? לפי הדרגה. לפני שנתחיל לדרג, כדי לחסוך קצת בכתיבה, כבר מראש נחליף בין שורה ראשונה לשורה השלישית, ואז נמשיך את הדירוג. אז הנה, 1, 1, A זו באמת השורה השלישית, A, 1, 1 זו באמת השורה הראשונה, החלפנו, ועכשיו מתחילים בדירוג. למה החלפנו? זוכרים? יש לנו פה פרמטר ומתחת מספרים. אנחנו רוצים לאפס פרמטרים באמצעות מספרים. ולא לאפס מספרים באמצעות פרמטרים. לכן הבאנו את האחד לשורה העליונה, ובאמצעותו נאפס כלפי מטה. אפשר היה גם להחליף בין r1 ל-r2. אני בחרתי להחליף עם r3. עכשיו, באמצעות האחד שפה מאפסים את 1 ואת a, r2 פחות r1, r3 פחות a r1. ומקבלים את הביטוי הבא. עכשיו שימו לב, פה כתוב A פחות 1, 1 פחות A, פשוט מחברים ל-R3 את R2, ומקבלים את זה. שימו לב שהמטריצה מדורגת, 0, 1, שני אפסים, סיימנו לדרג. ולכן, ביקשו שהמטריצה תהיה הפיכה, אז A הפיכה, אם ורק אם הדרגה היא 3, דרגה מלאה, מטריצה 3 על 3, וזה יקרה אם ורק אם A שונה מ-1, ומינוס 2. שימו לב שכאן יוצא עוד פעם 1 ומינוס 2, ולכן בסך הכל a שונה מ-1 ו-a שונה ממינוס 2 סיימנו לפתור לפי הדרך הראשונה. הנה עוד פעם אותו תרגיל, והנה הדרך השנייה. בדרך השנייה נחשב דטרמיננטה לפי הגדרה. מה זה אומר לפי הגדרה? לפי השורה הראשונה. הנה הדטרמיננט של a, סימן מספר מינור. A, הסימן הוא פלוס, לא כתבנו, A, והנה המינור, סימן מינוס, מספר 1, הנה המינור, סימן פלוס, מספר 1, והנה המינור. אלה מינורים מסדר 2 על 2, מחשבים אותם רגיל. A בריבוע פחות 1, A פחות 1, ו-1 פחות A. הנה מה קיבלנו. ועכשיו שימו לב, כשאנחנו נפתח סוגריים, יהיה לנו פה A כפול A. בריבוע שזה כבר A בשלישית, יהיה לנו פה פולינום ממעלה 3, שאנחנו רוצים לקבוע מתי הוא שונה מ-0 או שווה ל-0. אנחנו לא רוצים להסתבך עם פולינום ממעלה שלישית, ולכן תנסו עד כמה שניתן להוציא גורמים משותפים מחוץ לסוגריים. אז הנה הפעולה הבאה שאני אעשה, אני אפרק את זה כי פה יהיה לי A פחות 1, והנה גם פה יש לי A פחות 1, ואם נוציא מפה מינוס נקבל שגם פה יש A פחות 1, והנה מה אנחנו מקבלים. a כפול a מינוס 1, a פלוס 1, מינוס 1 כפול a מינוס 1, הוצאתי את המינוס החוצה, מינוס a פחות 1, החלפתי את הסדר, עכשיו אני יכולה להוציא a מינוס 1 מכל מקום, מחוץ לסוגריים. ומה יישאר לנו? כאן יישאר a כפול a ועוד 1, כאן יישאר מינוס 1 וגם כאן יישאר מינוס 1. נכנס את הכל ביחד, נקבל פולינום ממעלה שנייה שאותו אנחנו יודעים לפרק, ובסך הכל קיבלנו a מינוס 1 בריבוע כפול a פלוס 2. לכן a הפיכה, אם ורק אם הפעם, הדטרמיננטה שונה מ-0, וזה יקרה אם ורק אם a שונה מ-1 ומינוס 2. קודם דרגנו שהדרגה תהיה 3, עכשיו אנחנו דואגים שהדטרמיננטה תצא שונה מ-0. והנה אנחנו פותרים לפי הדרך השלישית. מה תהיה הדרך השלישית? לפי נוסחה שכבר חישבנו. זוכרים? שיש לנו דטרמיננטה של מטריצה, ששם אותו איבר באלכסון, אותו איבר מחוץ לאלכסון, פיתחנו נוסחה. אם אתם זוכרים את הנוסחה, הנה זה עוזר לנו לקבוע מתי המטריצה הזאת הפיכה. ולכן הנוסחה אמרה לנו ש... הדטרמיננטה כשיש לנו את אותו איבר באלכסון ואותו איבר מחוץ לאלכסון שווה לסכום איברי שורה, A פלוס 2, כפול איבר באלכסון פחות איבר מחוץ לאלכסון, A פחות 1, בחזקת N מינוס 1. אצלנו N שווה 3, לכן N מינוס 1 זה בריבוע. זהו, עכשיו יש לנו דטרמיננטה שחישבנו ממש ממש מהר. כשיש לנו טריקים לחשב ולא לפי הגדרה, החשבון הולך יותר מהר. זהו, A כמובן הפיכה, אם ורק אם הדטרמיננטה שונה מ-0, וגם הפעם אם ורק אם A שונה מ-1 ומינוס 2. שמתם לב שפתרנו בשלוש דרכים שונות. דירוג מטריצות, זה היה הכי ארוך וקשה. דטרמיננטה לפי ההגדרה, אבל זה אנחנו כבר עושים פחות כי יש לנו פטנטים יותר קצרים. אם יש לנו נוסחה שאנחנו זוכרים אותה, בכלל זה הולך ממש מהר. זהו, בואו נמשיך עכשיו עם התרגיל הבא. נתון ש-A, B ו-C פרמטרים ממשיים, B שווה למטריצה שכתובה פה, שימו לב שיש פה כפילות, המטריצה שייכת ל-R3,3, מיידית אומר לנו ש-A, B ו-C פרמטרים ממשיים, לכן לא היה צורך לכתוב גם את זה. מאוד חשוב שתשימו לב לקרוא את השאלות לפי הנתונים. אז אני יודעת שכל הפרמטרים ממשיים, מה אנחנו רוצים לעשות? האם קיימים A, B ו-C ממשיים כמובן? כך ש-B ברביעית, הפיכה. אה, קשה לך לעלות בחזקת 4 עם כל כך הרבה פרמטרים? בצדק, ממש קשה לעלות בחזקת 4. אם במקרה כל הפרמטרים פה היו אותו 1 A, אפשר היה להוציא אותו החוצה ולהעלות ברביעית את הפרמטר, ואחרי זה את המטריצה. אבל פה יש לו בכל מקום פרמטר אחר, ולחשב כאן A ברביעית זה ממש קשה. מזל שאנחנו לא נצטרך לעלות בחזקת 4, אנחנו נפתור את השאלה קצת אחרת. מה נעשה? נזכור שהדטרמיננט של B ברביעית שווה לדטרמיננטה של B בחזקת 4, ולכן B ברביעית הפיכה, אם ורק אם B הפיכה, וזה קורה אם ורק אם הדטרמיננט של B שונה מ-0. כלומר, אנחנו ממש לא צריכים לחשב את b ברביעית וגם לא את הדטרמיננטה של b ברביעית. מספיק לנו לחשב את הדטרמיננטה של b. אז באמת, לא צריך לעלות בחזקת 4, לא לדאוג. איזה מזל שיש לנו דטרמיננטים. שימו לב שאם אחד הסקלארים a, b או c הוא 0, מיידית נקבל שורת אפסים, ולכן המטריצה לא תהיה הפיכה, או הדטרמיננטה 0, ולכן הד... המטריצה לא הפיכה. לכן, מיידית אנחנו נניח ש... A, B ו-C שונים מ-0, אחרת, במילא נקבל שורת אפסים והדטרמיננטה היא 0. אז עכשיו אנחנו יודעים ש-A, B ו-C שונים מ-0. בואו נחשב את ה של B. הדטרמיננט של B שווה, אנחנו פשוט רוצים להוציא את A החוצה, את B החוצה ואת C החוצה, זוכרים? או להוציא סקלר משורה או עמודה, או לחלק את השורה הראשונה ב-a, אז צריך לכפול ב-a. מחלקים את השורה השנייה ב-b, כופלים ב-b. מחלקים ב-c, כופלים ב-c. ולכן אנחנו מקבלים שזה a כפול b כפול c, כפול הדטרמיננטה הזו. נכון, אם שמתם לב, זו הדטרמיננטה של הדוגמנית. וכבר חישבנו, אנחנו כבר יודעים שהדטרמיננטה שלה שווה לאפס. ולכן... יש לנו A כפול B כפול C כפול 0, אין צורך לחשב את זה שוב, וזה יהיה שווה ל-0 בכל מקרה. ולכן, לא לשכוח כמובן לענות על השאלה, A, B ו-C, לא משנה איזה A, B ו-C נבחר, לכל A, B ו-C המטריצה B לא הפיכה, ואם B לא הפיכה, גם B ברביעית לא הפיכה. ולכן A, B ו-C לא קיימים. והנה תרגיל מספר 3. A ממשי, נגדיר מטריצה A להיות 1, A קטן, 2A, 1, שוב, שייך ל-R2, 2, 2, לכן אנחנו מסיקים כבר ש-A ממשי. מה אנחנו רוצים לעשות? נתון שקיים C ממשי, כך ש-A בחזקת 1948 כפול 1C שווה 0,0. אלה עדיין נתונים, מה השאלה? אה, הנה, חשבו את A בריבוע. אנחנו רוצים לחשב את ערכו של A בריבוע. נכון, כבר ראינו שלעלות בחזקה A בחזקת 1948, ממש ממש לא נעשה את זה. אז מה נעשה? שוב, נעזר בכלים אחרים שלא מחייבים אותי לקחת מטריצות ולהעלות אותם בחזקה. מה אנחנו נעשה? נשים לב לדבר הבא. נשים לב שלמערכת A, X, A בחזקת 1948, X שווה 0, יש פתרון לא טריוויאלי. למה? נתון לי A בחזקת כפול 1C שווה 0,0, כאשר C קיים. אם C לא היה קיים, ייתכן ולמערכת יש רק פתרון הטריוויאלי. אבל נתון לי שהוא קיים, וזה אומר, שאני יכולה למצוא למערכת A כפול X שווה 0, פתרון לא טריוויאלי, כי פה כתוב 1 מהצורה 1C. אולי זה 1,0, אולי זה 1,2, אולי זה 1,700, לא חשוב, יש פתרון לא טריוויאלי. רגע, אם יש לי מטריצה ריבועית שיש לה פתרון לא טריוויאלי, מה זה אומר לנו? זה אומר לנו שהמטריצה A בחזקת 1948 היא לא הפיכה. ואם A בחזקת 1948 לא הפיכה, אנחנו כבר יודעים, לפי התרגיל הקודם שראינו, שגם במקרה הזה A לא הפיכה, כלומר הדטרמיננט של A שווה לאפס. אהה, ואת זה אנחנו בהחלט יודעים לחשב. הדטרמיננטה של A תהיה 1 כפול 1 מינוס A כפול 2A, מקבלים 1 פחות 2A בריבוע, ואנחנו כבר יודעים מהנתון הזה שהדטרמיננטה היא 0. זהו חברים, תעבירו אגפים ונקבל ש-A בריבוע שווה לחצי, ומצאנו את A בריבוע, שזה גם מה שביקשו מאיתנו למצוא. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא ונפתור עוד כמה תרגילים עם דטרמיננטים. תודה רבה לכם.